ניוון הרשתית שקשור לגיל היא הסיבה השכיחה ביותר לעיוורון בעולם המערבי באנשים מעל גיל 65. זאת מחלה מאוד שכיחה ובדרגה מסוימת היא פוגעת בכ-30% מאוכלוסייה בגיל המבוגר. למחלה יש שני שלבים. השלב הראשון, שנקרא השלב היבש, כולל שקיעה של חומרים, שומנים וחלבונים מתחת לרשתית, המתבטאים בצורה של נקודות צהובות הנקראות דרוזן. כמו כן, ייתכנו בשלב הזה אזורים שבהם הרשתית מנוונת או איננה מתפקדת, ונקראים אזור מנוון, אטרופיה. בדרך כלל, השלב הזה איננו גורם לירידה משמעותית בראייה. השלב השני, המתקדם יותר של המחלה, הוא השלב הרטוב של המחלה, שהוא שלב בו גדלים כלי דם חולים מתחת לרשתית, וכלי דם אלה הם בלתי תקינים, ודולף מהם דם ומוצריו, כמו נוזל, אל מתחת לרשתית. בשלב הזה יש פגיעה משמעותית בראייה. למזלנו, בעשור השנים האחרונות התפתח טיפול מצוין לשלב הרטוב של המחלה. הטיפול הזה כולל הזרקות לתוך העין של חומרים שסוגרים את כלי הדם החולים. יש מספר חומרים שניתן להזריק אותם, והם למעשה מנעו את העיוורון מניוון הרשתית שקשור לגיל בשלב המתקדם של המחלה. אבחון מוקדם של המחלה מאפשר טיפול יעיל והקטנת הסיכוי לאיבוד ראייה משמעותי. האבחון המוקדם צריך להתבצע ראשית על ידי בדיקת סקרינינג של האוכלוסייה שבסיכון, כלומר כל אדם מעל גיל 50, במיוחד אם יש לו סיפור משפחתי של ניוון הרשתית שקשור לגיל, צריך להיבדק על ידי רופא עיניים, בהתחלה אחת לשנה ובהמשך לפי הממצאים. אם נמצאים הסימנים הראשונים של המחלה, ראשית ניתן לקחת ויטמינים כדי להקטין את הסיכויים להתקדמות המחלה לשלב הרטוב המתקדם שלה. אלה ויטמינים ספציפיים, מסוימים, שניתן לקחת אותם באופן מוכח, מקטינים את סיכוי התקדמות המחלה. בנוסף, אם רואים את הסימנים הראשונים של המחלה, מבצעים בדיקות אבחון נוספות שכוללות צילום של הרשתית, ובדיקה נוספת שנקראת OCT, שנותנת לנו אפשרות לראות באופן ברור את שכבות הרשתית השונות, ולזהות אם חלה התקדמות לשלב המתקדם של המחלה. כמו כן, כל אדם שמרגיש ירידה בראייה באחת מעיניו, צריך להיבדק כמה שיותר מהר לרגע שבו חש את הירידה בראייה, כדי לזהות אם חלה התקדמות של ניוון הרשתית שקשור לגיל או מחלה אחרת. קיימות כיום 3 תרופות שמוכחות כיעילות לטיפול בניוון הרשתית שקשור לגיל בשלב הרטוב, אולם יש תרופות רבות נוספות שנמצאות במחקר קליני, ואשר המחקר בודק את אפשרותן לשפר את הראייה בחולים עם ניוון הרשתית הקשור לגיל הנזקקים לטיפול. לכן, למרות שיש כבר טיפול מוכח, יש עדיין מקום למחקר, ומקום וסיבה לחולים להשתתף במחקרים קליניים.